תמיכה בטרור או הצדקת פעולה לטרור לא יכולות להיות נסבלות או מוכלות, במיוחד לא בתוך מערכת החינוך. ללא צעדים ברורים וחדים, אנו מסכנים את הסטודנטים במוסדות הלימוד ופוגעים אנושות בהליך החינוכי והערכי של האקדמיה. חופש הביטוי הוא ערך חשוב, אך הוא לא יכול לשמש צידוק להסתה, תמיכה בטרור או פגיעה באחרים. יש גבולות ברורים שחייבים לשמור עליהם בתוך מערכת החינוך. תפקידנו והחובה שלנו כמחוקקים היא לדאוג לכך שמוסדות החינוך יהיו סביבה בטוחה, מכבדת ונקייה מהסתה, ושסטודנטים יחוו מערכת חינוך שמעודדת אחריות חברתית וערכים דמוקרטיים, ולא חלילה יהוו פלטפורמה להלבנת טרור ורצח. לא האקדמיה, לא ראשי האוניברסיטאות יצטרכו להתעסק עם הסוגיה הזאת. בית המשפט, משטרת ישראל, זה תפקידם להגיע למיצוי הזה. אני חושבת שזה שפל עבורנו שעד עכשיו הדבר הזה שבעיניי הוא מובן מאליו, אני מבקשת באמת לתמוך בחוק הזה שמבטיח שמערכת החינוך תישאר מחויבת לערכיה ולא תאפשר לתופעות מסוכנות לחדור אליה.